Elle était si jolie que je n'osais l'aimer. Elle était si jolie, je ne peux l'oublier. Elle était trop jolie quand le vent l'emmenait. Elle fuyait ravie et le vent me disait elle est bien. היא הייתה עובדת בחנות של אבא, הנהלת חשבונות, אמא. ואתה לקה. והיא הייתה העיניים של הבת שלנו. היא הייתה אחראית של הבית שלנו. היא הייתה כמו, ממש כמו מורה בבית. מה שהיא אומרת היה קדוש. אבא הוא נגיד הכל מימי, מה שהוא עושה אבא שלנו, קודם כל הוא שואל מימי. מימי אני רוצה זה, אפשר לקנות זה, והיא הייתה אחראית של אחים שלי, והיא הייתה אחראית גם על אמא שלנו. אנחנו התייתמנו 12 ילדים, ואמא שלך הייתה צריכה לשמור על תינוק קטן, והיה לה נורא קשה, ובאו להציע לה נישואים ורצו לקחת לה את 8 ילדים, והיא אמרה זה לא יקרה, והיא הייתה עם כל 8 ועם סבתא ודודה, עלו לארץ ישראל, והיא באה בכוחותה, והיא באמת, היא בחורה שלא עבדה כל החיים, והיא נתנה ביושר את כל מה שהיא אכלה בתמימות, והיא עבדה בבית חרושת, ככה הכירה את אבא שלך, היא ידעה רק בית ועבודה, והיא נתנה מכל כוחה ומרצה, ולכן תמיד היא אומרת, אל תשכחו לי את זה, ובאמת לא נשכח לה את זה. היא גידלה אותנו כמו אימא, נתנו לה את הכבוד. היא הייתה הכי גדולה במשפחה. היא עדיין הכי גדולה. היא תמיד היא הכי גדולה. ופינקה אותנו ודאגה לנו, ותמיד מה שהיינו רוצים הייתה עושה לנו. עוגות הכי טובות, הכל הכי טוב. יש לה כוחות אדירים שהיא רוצה משהו עם השיגה. מאין היא עושה לי יש. כל דבר היא יכולה להפוך. המהות שלה זה השמחה, הייתה מקרינה לכולם. ותמיד אנחנו רואים את זה בחגים שהיא באה אלינו, היא רואה את הילדים שלנו, ברוך השם, שמתלבשים לכבוד החגים. ממש זה מזכיר לה שהייתה קטנה, במיני, אבל ממש מזכיר לה משהו שמתכוננים לכבוד החג. שהיא הולכת לגאולה לפעמים לפני החגים, זה גם מזכיר, מעורר לה את כל הזיכרונות שלפני החגים שהיה לה במרוקו. והיא מספרת לנו הרבה חוויות, הבנות שלי והילדים, תמיד שמחים לשמוע אותה. יש אנשים שמטפסים על הרים, יש אנשים שצונחים מגבהים, יש אנשים שרוכבים על סוסים, ויש כאלה שגומעים מרחקים, אבל אני אוהב להיות בבית עם התה והלימון והספרים הישנים. כן, אני אוהב להיות בבית עם אותה האהובה ועם אותם ההרגלים. אוהב להיות בבית. ערב טוב, אנחנו במבזק מיוחד לרגל יום הולדתה ה-70 של הגברת מימי כהן מגן מרחוב בוליביה 9 בירושלים. נעבור אל כתבנו הפרוסים ברחבי העולם. שלום לכתבנו במונטריאול, סידני כהן. C'est Sydney, en Montréal.
הם אמרו לי לצלם איזה סרט, עכשיו אני אין לי זמן לצלם שום סרט, אנחנו מאוד עסוקים, לצלם קרמיקה במפעל שלהם, זה מפעל נורא גדול. ואני מתי אני אעשה סרט, אני לא יכול לעשות שום סרט לאף אחד, וגם המצלמה הזאת כמה עלתה לך, יש לי מצלמה לי בבית, עולה $2,000, הרבה יותר טובה מזאת. זה לא מצלמה משהו, תבוא לקנדה, תראה איזה ציוד יש לי אני, יש לי ציוד עריכה, ואני יכול לצלם לכם סרטים שלמים, כמו בהוליווד, רק תבוא. אבל למה לא אמרתם לי? אם הייתם אומרים לי הייתי עושה, למה לא דיברתם? עכשיו אתם מדברים, עכשיו מהיום להיום. איך אני יכול לעשות דבר כזה? מימי אלור, שיהיה לך המון מזל טוב מסור. אני צמא! ואתה צמא, רק רגע, יש לי בבית הרבה מים שעולים $1,000,000. ואני יכול לתת לך מים כמה שאתה רוצה, מקנדה יש לנו מים הרבה. ויש לנו מה שאתם רוצים בקנדה, רק תבואו, למה אתם לא באים? למה את לא באה? ולמה את לא באה? אני יכול לשלוח לך מטוס פרטי, אני אביא אותך לקנדה, תבואי, למה לא? למה אתם עושים יום הולדת במסעדה או בבית שלי? תבואו לפה, אני אצלך בבית שלי, אני אצלכם מסעדה $1,000,000, אני אצל לכם איזה יום הולדת $700,000. כדאי לכם, תבואו, סבבה? הלו מימי. ודרך אגב, מה עם אורי כהן? ותמסרו אותה של החבר שלי לאורי כהן אהרונוב, הוא עוד בטלוויזיה. תגידי לו שהטלוויזיה שלו זה לא משהו, שיבוא לראות איזה טלוויזיה יש לי אני בבית. קניתי אותה $850 בסייל. יאללה, להתראות. au revoir, להתראות, דשתי כולם. מימי, מזל טוב, je te souhaite הרבה בריאות ואושר ונחת מהילדים. Tu sais comment je suis contente d'être avec toi quand je suis en Israël. Tu es la meilleure détente en Israël. C'est vrai qu'il y a tout le monde aussi, mais tu sais très bien que j'adore venir chez toi. Et j'aime manger ton bon manger, tes bonnes salades et tout. Et je suis toujours heureuse de venir te dire bonjour. Et voilà, là je suis pas là, ça fait déjà longtemps, tu me manques. Mais je te souhaite un grand mazal tov pour ton anniversaire. Je t'embrasse très fort. ועד 120. סבתא מימי היקרה, שתפרחי כמו פרח, שיהיה לך המון נכדים, שתחי עד 120 ועוד. שתחי עד 120 ועוד. מי מאחל? מאחל דניאל. דודה מימי, אני מאחל לך מזל טוב ליום הולדת, עד 120 שנה, בקרוב אני אראה אותך בישראל לבר מצווה שלי. סבתא מימי היקרה, אוהבים אותך מאוד, זה יהיה לך מצב רוח טוב, מאחלים צור ורועי. היי מימי, מה נשמע? יום הולדת שמח, במשפחת כהן, רון, אילנה זהבה ופרנסין. אז עד 120 שתהיי בריאה, ונקווה שנראה אותך בזמן הקרוב. פרנסין? יום הולדת שמח! היום סבתא מימי. טוב, עד 120 זה אח של בני הקטן, שאוהב אותך. אנחנו מתגעגעים אליך, את רחוקה מאיתנו, אבל את תמיד בלב שלנו, ובקרוב נתראה. ואורן וגילי ולני, תאכלו לי משכם מזל טוב בשמי, ושיהיה לך הרבה בריאות ויהיה לך נחת מהנכדים ויהיה לך הרבה שמחה בבית, ואנחנו אוהבים אותך מאוד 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 מימי. אני, לאוני, נדב, הודיה, יניב ועתליה. ושיהיה לך מזל טוב, וכולנו אוהבים אותך, ואת תמיד בלב שלנו. להתראות. אני זוכרת תמיד שבני מדבר עלייך, שאת האימא שלו, לילדים שהגעת כמו הסבתא, הגעת אותו, הוא אף פעם לא ישכח. האמת, מפרידים ביניכם איזה 24 שנה, זה לא נראה, אבל זה המון. הוא יכול להיות האח של אורן וגילי ולני. ולסיכום, שיהיה הרבה מזל טוב. הרבה נחת והרבה אחווה ונחת עם אליעזר. גילי, זו משימה בלתי אפשרית שכל לכם יהיו ביחד, אה? לא הצלחנו שכולם יהיו בחדר אחד להכין משך מזל טוב, אבל טוב שאתה חשבת לצלם אותנו, כל אחד בבית שלו, ובעזרת השם תשימו את כולנו ביחד באיזה מסגרת. נתראה בעזרת השם בקרוב. ומזל טוב. נשתמע. סבתא מימי היקרה, מאחל לך הנכד של החינון, שתחי עד 120 או יותר,
אין לי מה להגיד. אני בלחץ, זה קשה. Alors Mimi, je te souhaite bonne fête, bon anniversaire jusqu'à 120 ans. Beaucoup de santé, de brillante et j'espère que tu vas venir me voir au Canada. Ne dis pas que tu es fatiguée. Un grand bonjour aux enfants, aux petits-enfants, ta soeur qui t'aime beaucoup. שיהיה לך מזל טוב ותבוא אלינו הרבה וניתן לך טלוויזיה ומה שתרצי, אין לי עוד. רק תבואי. זהו. מזל טוב. מזל טוב. סבתא מימי. סבתא מימי. Bonjour Mimi, c'est Joe ton frère. Je profite de cette occasion pour te souhaiter une bon anniversaire, une bonne fête et le bonjour à toute la famille et surtout Eliezer. Et embrasse tes enfants et ta fille de ma part. Salut. לסבתא מימי היקרה, אני רוצה לברך אותך לכבוד יום הולדת ה-70. שיהיה לך הרבה מזל טוב, שתזכי בלוטו, שיהיה לך הרבה כסף, שסבא לא יעצבן אותה, ושיהיה לך בית גדול ומרפסת, הכי גדולה שיש, וזהו, הרבה מזל טוב ושיהיה לך הרבה מצב רוח. היי מימי, מה שלומך? שמעתי שאת כמעט בת 70, יום הולדת שמח. מה קרה לך לך? ועד 120. ורק בשמחות והרבה בריאות. הם מתגעגעים אלייך, לאליעזר אפילו, אורן, לני, גילי, ולכל הילדים הקטנים. נקווה ש... ולנשים. ולנשים. אמא פמיניסטית. נו, יאללה, רחל תגידי משהו. Alors moi je parle en français Mimi. Mazal tov, עד 120, une bonne santé. Et je te remercie pour t'occuper de Yara et Vinon, pour t'être occupée et pour t'occuper encore, parce que j'ai maintenant Inon plus. Et sa femme, que tu vas connaître. Et ils adorent venir chez toi et je sais que tu les gâtes, alors je te remercie 1000 fois. Et tu fais du bon manger. Il y a beaucoup de manger. Et ils aiment venir chez toi. Et merci, tu es adorable. Et... je voulais dire encore. On va chanter joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Yom yom הולדת, יום יום הולדת, למימי. מזל טוב סבתא, שתחיה עד 120 שנה ויותר. הרבה מזל טוב לכבוד יום הולדתך ה-70. מזל טוב, יום הולדת שמח. אני מאחל לך שתהיי תמיד שמחה. Alors, מימי, מזל טוב, עד 120. אמן. תודה רבה על מה שעשית עבורנו. מגיל קטן שהיינו קטנים, גידלת אותנו, היית אמא שלנו, אמא טובה. אנחנו מאחלים לך הרבה בריאות ובריאות ובריאות. תראה שמחה מהילדים ומהנכדים גם כן, ועם בעלך אליעזר שאנחנו אוהבים הרבה מאוד גם כן. אורי, אורן, גילי ולני, תשמרו חזק על אבא ועל אמא ותנשקו אותם חזק מאיתנו. ותודה רבה מימי על כל מה שעשית עבורנו. אנחנו אוהבים אותך הרבה מאוד ובקרוב, בקרוב, בקרוב ניפגש. אמן. Amen, Bezrat Hashem. Bonjour Mimi, Mazal Tov, on te souhaite une longue vie, une bonne santé et on espère te voir très bientôt. On t'a beaucoup langui, j'espère que tu vas reprendre tes forces et que tu vas venir nous faire une petite visite à Montréal. On t'embrasse très fort et Mazal Tov et longue vie. שיש 70 פנים לתורה. 70? מזל טוב! מזל טוב תודה מימי, הרבה בריאות ואושר והצלחה ושמחה ונחת מהילדים ונחת מהנכדים. Mimi, ça nous a fait plaisir de fêter avec toi ton anniversaire. Mazal Tov Ad 120.
מימי, אחותנו הגדולה, מזל טוב, הרבה בריאות, הרבה נחת, מילדים, מנכדים, מכל המשפחה, מאליעזר. ורציתי להגיד לך בשם המשפחה שלי, בשם האחים והאחיות שלי, תודה רבה על כל מה שעשית לנו שהיינו קטנים, שטיפלת בנו, גידלת אותנו, לקחת אותנו למוסדות, דאגת לנו כמו ילדים שלך, והשקעת בנו כמו ילדים שלך, למרות שלך בעל וילדים. אנחנו מאוד מודים לך ולא שוכחים לך את זה מאוד, שהשם ייתן לך בעזרת השם הרבה כוח, הרבה בריאות, ותראי הרבה נחת מכל הילדים והנכדים. וזהו, הזמן ברוך השם עובר מהר, שנראה רק נחת מהילדים שלנו, משלכם. כנ"ל אתה אורן ולני וגילי, תראו הרבה נחת מהאנשים, מהבעל ומהילדים שלכם. תעזרו לאמא, לאבא ואליעזר, גם אותך לא שכחים. הכנסת אותנו לבית שלך, טיפלת בנו, במיוחד בבני, והיינו באים אצלך כל פעם, אם זה לאכול ואם זה לישון ולעשות בלגן, ובאמת הייתה לכם הכנסת אורחים. תודה רבה על הכל ומודים לך מאוד, ולאשתך, ושנשמע רק בשורות טובות, להתראות בכל טוב. מימי אחותי היקרה, כמה שאני אוהבת אותך ומתגעגעת, אבל תמיד זוכרים אותך, הילדים שלי, את באמת בשבילם סבתא. ותמיד שאת באת עם כל העוגיות והבורקסים שאת עשית וכל המאפי יד, שתהיי בריאה ותזכי לשנים רבות, תמשיכי לעשות לנכדים שלך, שיזכרו אותך, שאת באמת אלופת בבישול ואפייה, אין כמוך. שאלוהים ייתן לך הרבה בריאות ואריכות ימים ושלווה בבית ואהבה והרמוניה עם אליעזר ונחת מהנכדים. מברכת דודה מימי שתהיה בריאה ותהיה לה הרבה נחת מהילדים ומהנכדים ותהיה תמיד שמחה. עכשיו נועה, תברכי דודה מימי. שתביא לנו הרבה במבות וביסלי. שירה. שתהיה בריאה. אמן. לאחותי עד 120, שמחים להגיע לגיל שלך. תודה רבה שגידלת אותנו מה שהיינו קטנים, והרבה בריאות ותזכי לנינים עד 120 שנה. Bonjour Mimi, j'ai appris avec une grande surprise que c'est ton anniversaire, l'âge qui est le plus beau, et j'ai appris que tu as maintenant 70 ans, à 120 ans, avec beaucoup de joie, beaucoup de bonheur, beaucoup de santé. C'est ça qui compte, c'est le principal. Une longue vie avec beaucoup de santé et beaucoup de joie avec tes enfants. Grâce à Dieu, tu as des enfants, que Dieu te les garde, que Dieu te les bénisse. Tu as fait, je te dirais, un grand מזל טוב. רסענית או קנדה, רציתי להגיד לך שאני לא רציתי להצטלם, למה אני לא מוכנה, אני לא מדברת לא עם בני ולא עם מרקו ולא עם הסידנה, ולא איתך, ולא איתם, ולא עם אף אחד, ואני לא רוצה לדבר, גם לא עם המצלמה הזאת אני לא מדברת איתה בכלל, למה אני לא אשכח מה שעשתה לי. המצלמה הזאת, כן, אני זוכרת אותה, מה שעשתה לי, ולכן אני רק רוצה לברך אותך, ולא רוצה שישמעו את זה אף אחד, רק לך אני אומרת, שיהיה לך המון מזל טוב, מאחותך שגרה לה בקנדה, קוראים לה אנט, ולא מדברת עם אף אחד, גם לא עם המצלמה הזאת. allez, au revoir מימי, אמברס, תונברס, שומברון, אמברון. מימי, כל הכבוד לך על מה שעשית עם האחים שלך, האמת שווה אייטם. ותפסיקי להביט כל יום בחדשות. מזל טוב. היי אמא, מה נשמע? אמא, שיהיה לך מזל טוב עד 120, אני מקווה שיבוא יום שתזכי ליום הזה, שיהיה לך מחדש, תישא את שמך, ואני מקווה שזה יהיה ממני. ואל תדאגי, יהיה בסדר, יהיה מרפסת, תחליפי בלטות, ויהיה לך עוד שירותים בבית, אני מקווה, ויהיה לך גם נכדה, אני מבטיחה על הקמילה שלי, שיקראו לה מימי, מימי לוין. רק שלא תהיה עצבנית כמוך. מזל טוב, אמא. תגידי פפא. נפל
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, בדיוק היום. לפני 70 שנים יצאתי מהבטן ישר לריחים. הולך להיות לי יום הולדת מדהים. מזל טוב מערוץ הנכדים. תביאו 3, תביאו 4 ילדים, תקבלו שיכונים, כניסה ומטבח ו2 חדרים קטנים. תביאו 4, תביאו 5, תביאו 6 ילדים, תקבלו הנאה וכבוד מקרובים, אתם אוהבים ילדים. ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, ולכם יש לב של זהב, כתוב בתורה, אולי בגמרא, לכו תשאלו את הרב. ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, ולכם יש לב של זהב, כתוב בתורה, אולי בגמרא, לכו תשאלו את הרב. תביאו 7, תביאו 8 ילדים, זאת לא בדיחה, הארץ צריכה הרבה צעירים נכבדים. תביאו תריסר ולמה לא חי, תביאו 20 ילדים, אלוהים כבר ייתן הסעד גם כן, מה שצריכים ילדים. אלוהים הוא גדול, Une maman, c'est la tendresse. Une maman, quelle richesse. Le plus bel amour qui existe. Un grand bonheur qui remplit le cœur. Petite maman, toi si jolie, petite maman, toi si gentille. Ce soir sans toi, quelle tristesse. Reviens vers moi, ne m'abandonne pas. Sans toi maman, tout paraît ennuyeux. Sans toi maman, je suis si malheureux. Dis-moi pourquoi, maman chérie. Dis-moi pourquoi tu es partie. Je pense à toi et tout m'attriste. Depuis longtemps, je pleure et j'attends. Une maman, on n'en a qu'une. Une maman, quelle fortune. Je n'ai que toi, maman que j'aime. Reviens maman, ma petite